ולוג מסיום 3. שבת שלום לכולם, יום שישי שמח, או יותר נכון, בטח תראו את זה במוצאי שבת, אז שבוע טוב. אז היום זה יום ביתי, האמת שגם אתמול היה יום ביתי. בדרך כלל בסופ"שים אני בבית, ביחד עם ניקיטה. לפעמים אנחנו יוצאים בסופ"ש, אבל בדרך כלל אני פשוט אוהבת להיות ככה, עם הפיג'מה, להתחפשן ולא לעשות כלום. או כאילו, אתם יודעים, לערוך, לצלם. האמת שגם בסופ"שים אני עובדת, אני כאילו 24/7 עובדת, פשוט כי בא לי, לא כי מישהו מחייב אותי או משהו כזה. לא יודעת, אני ממש מכורה למה שאני עושה, ואני באמת מודה שזה ככה. תמיד בוולוגמס, אחרי שאני מסיימת לצלם את הוולוג, אני הולכת לערוך אותו. ואז אני קמה מוקדם בבוקר באיזה 6 ומסיימת את העריכה ואז מעלה ליוטיוב. אז זה מה שעשיתי היום בבוקר, פשוט ערכתי, הכנתי טאמבנייל, כל מה שצריך בשביל שהוולוג יעלה. עשיתי מקלחת בוקר כמו שאני אוהבת והתחלתי לצלם לכם את הוולוג, שכמו שאתם רואים זה לקח זמן. כבר צהריים, השעה 1:44, מסכי רקע של האוכל יחרפנו אותי, מלא, נראה טוב. זה כל שעה משתנה, אופה, כלב, ויש לי גם, או, מה זה? חתולים. ואוכל. אני אוהבת את המסכים המתחלפים האלה. אגב, לגבי פינת הפתיח, מי שצדקה היא ליה רייכמן. אז הסרטון שהופיע בפתיח הקודם של ולוגמס, זה מה בתיק שלי פלוס סיפור מהמפגש מעריצים של One Direction. אומייגאד, סרטוני מה בתיק שלי ביוטיוב של פעם, זה היה טרנד ממש חזק, וכאילו כולם כל הזמן היו עושים את זה, היינו עושים מלא חידושים, מה בתיק שלי 2016, מה בתיק שלי בחורף, מה בתיק שלי בקיץ. וכן, היום זה כאילו משהו שכבר לא עושים, זה ממש תוכן של פעם. קצת עצוב, אבל אולי אני אעשה חדש מתישהו, למה לא? אני רוצה קצת להחיות את התכנים שהיו פעם ביוטיוב. אז מוזמנים לנחש איזה סרטון שמתי הפעם בפתיח? וואי, ניקיטה מבשל, מה זה טוב, היא מלא. הוא טוען שהוא לא שף, דחוף למאסטר שף. תנחשו איזו זמרת מחול היא התמונת פרופיל שלי בנטפליקס. מוזמנים לנחש בתגובות בלי לרמות, יש לי הרגשה שזה יהיה צפוי. והתשובה היא אריאנה גרנדה, כמובן, איך לא. זה המשתנה שלי, זה של סיוון, כל אחת בחרה משהו אחר, זה של יעל וזה של ניקיטה. והשאלה הזאת מוקדשת לכל מי שצופה בנטפליקס, מה התמונת פרופיל שלכם? לאחרונה אני ממש אוהבת לראות סדרות על נדלן, כאילו איך מוכרים בתים, וגם מן הסתם כל הדרמה שקורית בתוכניות. זה כזה דוקו ריאליטי, נראה לי קצת מבוים. הם מוכרים בתים ממש כאילו מטורפים, ענקיים, ואימא ואבא לה. מסמנים את סאנסט, שבאנגלית זה סלינג סאנסט, סיימתי כבר. באמת ממליצה, מכורה לדברים האלה, אפילו שכאילו יש כאלה שיגידו זה רדוד וזה, אני אוהבת. ועכשיו אני רואה את הסדרה קונים את הים, שזה מאוד דומה לסדרה הקודמת. הלוואי והייתי קונה בית כזה. בוא נגיד קיילי ג'נרי יכולה לקנות 10 בתים כאלה. אני מסתפקת בדירה החמודה והקטנטנה שלי. כן, אני אוהבת לגור כאן. אני מאוד אוהבת את הגודל של הדירה שלנו. אני מסתפקת במה שיש לי, אבל תמיד כיף לדמיין. ומי יודע, אולי יום אחד, וגם אם לא. הכל זה הבל הבלים, כאילו ברצינות. בסוף מה שבאמת חשוב זה ערכים, לדעת להיות בן אדם. זה הרבה יותר חשוב מבית גדול, מכוני שווה. קודם תהיה בן אדם, עושר באלף, זה מעל הכל. מעל לעושר בעין. אתה יכול להיות הכי עשיר בעולם, אבל להיות עצוב, ואז מה זה שווה? זה הנאום שלי להיום. אני אמשיך לאכול למה האוכל מתקרר. טוב, השעה עכשיו 4:11. עכשיו נדליק את הנר השישי, ונדליק נרות שבת לפני שהשבת נכנסת. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. אמן. לחנוכה לשבח
אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של שבת. אמן. אני לא מאמינה שאנחנו כבר בנר השישי. עוד שנייה חנוכה נגמר, זה עבר ממש מהר. יש לי קופסת ממתקים, שחלק מהממתקים של פרימיום, וחלק מסוויטוויט, פשוט העברתי הכל לכאן. אז יש כאן מלא ממתקים שלא טעמתי. בא לי לנסות את זה עכשיו. ויש לי חשק עכשיו לעשות חפלה עם ניקיטה. זה נראה טוב. כן, זה רציתי לטעום. אוריו צ'וקו פאי. זה עוגת שוקולד של אוריו, זה נראה מגניב. ככה זה נראה. ככה זה מבפנים. זה לא אוריו, זה פשוט עוגה. חמש מתוך חמש. אין לזה קשר לאוריו. אבל אהבתי. אהה. זה בדיוק כמו העוגה של מילקי. שוקולד טבעוני עם ממרח אגוזי לוז, קרמל ומלח ים. מרגיש מעניין. ככה זה נראה. כן. זה מרגיש חלבי, אבל זה לא חלבי. אין איזה טעם מריר או משהו. פחות אהבתי את התוספות, אבל השוקולד עצמו סבבה. קוראים לזה hands off my chocolate. כאילו, אל תיגע בשוקולד שלי. כן. אני אדרג 5 מתוך 5, כי באמת טעים. אני אתן 4 מתוך 5. סוכריות חמוצות. אמור להיות מילוי בפנים. וואי, יש איזה ריח חמוץ. ויש כאן כל מיני צבעים של סוכריות. אני אקח את הירוק. אי אפשר ללעוס את זה. זה קשה. זה לא חמוד. ממש בקטנה. לא מרגישים. אבל זה טעים, אהבתי. אז אני נותן לזה 4. טעים, אבל לא כמו שהם מתארים. אני 3. אוריאו בטעם סמורס. בטעם מי? סמורס זה כאילו סוג של חטיף כזה שאוכלים כשאתה עושה מדורה. אתה שם ביסקוויט עם שוקולד, עם מרשמלו, ושם את זה באש, וזה יוצא סמורס. זה טעים ממש. המילוי זה גם חום וגם לבן, שזה כאילו גם שוקולד וגם מרשמלו. וואו, בול. כן, אני מרגיש פשוט אוריאו. לא, זה ממש לא אוריאו רגיל, זה בול סמור, זה מצליחו כאילו לדייק בול בטעם. בדרך כלל אני לא אוהבת שהם עושים כאלה דברים, הפעם הצליח להם. מדרגת את זה 5 מתוך 5. 5 מתוך 5. סוכריות גומי בטעמי פירות בצורת חזרזירים. זה כזה חזיר חמודי וצבעוני. האמת ממש אהבתי את הצבעים. כן, אני בדרך כלל לא אוהבת גומי. אבל יש לזה טעם טיפה של מרשמלו. ממש מרגישים גם שזה פירות. בוא נראה מה רשום. תפוח עץ, גזר, ענבים, כרוב אדום. מה? מה? טוב. ממש פירות. מה אני אגיד לך? כן, העיקר השילוב טוב. מוסיפים בצל, אפשר להתחיל לתגן. ממש. דרגת את זה 4 מתוך 5. אפילו שזה מוזר, אהבתי. הייתי נותן 3. סאוור פאץ'. סוכריות גומי חמוצות בטעם אבטיח. כזה, אבטיחונים קטנטנים. מזכיר טיפה מרמלדה. נכון. אני אוהבת אבטיח, פשוט כשזה בסוכריה, פחות. 1 מתוך 5? כן. האמת שכבר יותר מדי מתוק לנו בפה, אז דבר אחרון להיום, שוקולד מזנזיבר, שוקולד חלב ואגוזים, ג'נדויה עם פיסטוקים, אוקיי. זה ענק. חשבתי שזה רגיל, אבל זה לא. הפיסטוק נותן איזה טעם מקולקל כזה, אפילו שזה לא מקולקל. אתה נוגס בזה ואתה מרגיש כאילו אכלת משהו לא טוב. אני אוהבת פיסטוק, פשוט לא בשוקולד. הטעם באמת לא 100%. השוקולד עצמו טעים. בכל מקרה, אחד מתוך 5. 2, רק בגלל שהשוקולד עצמו הוא צריך לסבסדר. בגלל שאנחנו ממש כבר צמאים ברמות, אז נשתה את התה קר בטעם אפרסק. זה אמור להיות מוגז? זה אמור להיות תה. צודק, זה לא מוגז. פיסטי אפרסק. וואלה, לא אהבתי. כאילו יש לזה טעם של תרכיז עם מים. בכללי אני לא אוהבת אפרסק. וואלה, אני מדרגת 2 מתוך 5. 4. 4 מתוך 5. 4 מתוך 5. החברות שלי הן 4 מתוך 5. אתה מבין את הבדיחה? כן. כן? בטח, את משמעת את זה כל שנייה. אוקיי. שאר הממתקים אני איתם בוולוגים הבאים. עובדה שלא תעניין אף אחד. אני שונאת כשיש לי ציפורניים, אני יודעת שזה נראה שאין לי, אבל יש לי ממש כאילו ציפורניים קטנות. כשיש לי ציפורניים זה גורם לי כל הזמן לגעת בגבות שלי ובשיער, וכזה לגרד את הפנים, וכשאני גוזרת את הציפורניים, פתאום אני לא נוגעת. בגלל זה אני גוזרת ציפורניים לפחות פעם בשבוע. מי שצפה בוולוג נוקה 2019, אתם זוכרים את החולצה הזאת?
הפעם הראשונה שעשיתי ולוגמס זה ב-2019, כאילו ולוגנוקה. מאז יש לי אותה. זה כאילו החולצה שהתחילה את המסורת. היא הולכת להמשיך להיות איתי לעוד הרבה שנים, אמן שלא תארס לי. מי שזוכר מאיזה יוטיוברית קניתי את זה, אז שירשום בתגובות, מעניין אותי מי זוכר, כי זה ממש ישן. ככה אני אוהבת את זה, שזה נראה כמו יד של ילדה. סתם, האמת שאני כן אוהבת לק וציפורניים. פשוט כאילו, אני שונאת לטפח את זה, כאילו כל הזמן לחדש ולעשות עוד. בגלל זה אני כאילו לא אוהבת, אבל אוהבת, אבל הבנתם. אנחנו עכשיו נוסעים לסופר, לקניות יום שישי. אומייגאד, איש שלג. אני מרגישה כאילו אני בחול. הגענו ללונדון. וואה, כמה קישוטים יש כאן. מלא סנטה קלאוס. תראה, זאת כוס חמודה. יש כאן עץ נוביגוד קטן. בכל חור יש איש שלג. וואי, יש כאן מלא עצים. וואי, תראו איך קישטו כאן. חברים, אני לשנייה חשבתי שזה בן אדם. קבלו את הבובה המפחידה הזאת. אני והוא מתנשקים. אתה מקנה ניקיטה? היי, אל תתנשקו. זה עולה 1,000 שקל, מיכל, אם את מפילה. וואו, זה אשכרה עולה 1,000 שקל. יש כאן עץ בצבע תכלת. עץ בצבע ורוד. וואי, ומלא שוקולדים. איש שלג ענק. אז סיימנו את הקניות. ואז כשאנחנו יוצאים מהסופר, ניקיטה אומר לי שהוא רוצה שאני אכין לו לביבות תפוחי אדמה. אז אני אומרת, יופי, יש לנו את כל המצרכים? ואז הוא אומר, רגע, אין בצל. אז אני אומרת לו, אפשר לאכול בלי בצל, אבל זה יהיה פחות טעים. מפה לשם, הוא חזר לסופר לקנות בצל. רק מקווה שהוא עכשיו לא ייפול על תור ענק, רק בשביל בצל אחד. הבצל הגדול. חברים, אמרתי לניקיטה שאני שונאת לחתוך בצל. טן טרן. אז הוא עשה את זה במקומי כדי שלא ירדו לי דמעות. אמרתי לו, אני אכין את הלביבות, אתה רק את העניין של הבצל תסדר לי. יש לך דמעות? קצת, כן. אם אתם נהנים מהוולוגמס שלי ואתם רוצים לקבל התראה כל פעם כשעולה וולוגמס חדש, אז אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. אם אתם מגיבים, עושים לייקים, משתפים, זה עוזר לקדם את הוולוג. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו בננות. סיימתי להכין את הלביבות תפוח אדמה. גם הפעם שרפתי את זה קצת. עשיתי את אותו המתכון כמו שעשיתי בוולוג הקודם. אני אשים לכם קישור אם לא ראיתם את יום 2. השינוי היחיד מכל המצרכים זה שהפעם לא השתמשתי בבטטה אלא בתפוח אדמה. ניקיטה, אתה בא לטעום? כן, סוף הדרך. טיל בליסטי. איך אני אומרת? גן עדן בפה. נכון. לא מרגישים את השרוף, ככה זה נראה מבפנים, רך כזה, קריספי מבחוץ. מקווה שנהנתם מהוולוג, אל תשכחו לחייך. ניפגש מחר. ביי יוש.